שלום חברים וברוכים הבאים, ובסדרה של הרעיונות סביב ריפוי מכל מיני מחלות כרוניות, מה שהממסד קורא לו. היום אני מראיינת את עומר שבת כהן. ברוך הבא. תודה רבה. אני גם שמחה שאתה פה, ובעצם אני נתקלתי בתגובה שלך לאיזשהו פוסט באיזושהי קבוצת פייסבוק, ששם סיפרת בכמה מילים שאתה נרפאת מקרון. נכון. ורציתי לשמוע איך עשית את זה, כי כמה שאני מבינה אין לזה ריפוי. אז בהחלט לפי הרפואה המערבית אומרים שהמחלה הזאת היא מחלה לכל החיים ושאין לה ריפוי, היא מחלה אוטואימיונית שפה פתאום הגוף מתעורר ומחליט לתקוף את עצמו. אבל זה באמת תודה לאל, עשיתי את זה. תמיד אני מפחד כזה להגיד שהחלמתי מקרון, כי זה באמת עלול להתקל בכל מיני אוזניים כאלה שסקפטיות, ובאמת המטרה שלי היא פה להביא תקווה לאנשים ואור ואמונה שגם הם מסוגלים לפחות להרגיש קצת יותר טוב. טוב, ולהרגיש יותר טוב אני חושבת שזה רפואת הפרוטוקולים יודעת לעשות, לא? לא. לא? לא תמיד. אוקיי. לא תמיד. ברגע שאתה הרבה פעמים עולה על שביל של תרופות, אז אתה מעלה את המינונים, עובר לתרופות שהן יותר קשות, יותר מדכאות את מערכת החיסון, חושפות אותך למחלות אחרות. זאת אומרת, המצב של החולה הולך ומדרדר עם השנים, לפי מה שאתה יודע? הרבה פעמים זה מה שקורה. כן. העניין זה לא רק לחיות, העניין זה גם איכות חיים, אז אני יכול להגיד בטוח שאיכות החיים לרוב החולים, לרוב המחלות הכרוניות הולכת ומתדרדר. כן. צרכנים. טוב, אז בואו נתחיל מההתחלה. מההתחלה. מה אתה מגדיר כהתחלה של הסיפור שלך באותי? כששואלים אותי מתי התחיל כל העניין הזה של הקרון, אני לא יודע בדיוק לענות, כי בדיעבד אני יודע שהקרון זה הופעה חיצונית לתהליך פנימי שדגר לאורך שנים. אבל בוא נגיד שההתחלה הייתה באבחון של הקרון. אז כמו הרבה מחולי הקרון, שמאובחני הקרון והקוליטיס שאני שומע, הכל התחיל בדימום כאב בטן, דימום בשירותים, והלכתי לרופא, הוא לא בדק, הוא שלח אותי עם מרשם לתחורים, למשחה לתחורים, אז ככה איזה פעמיים יש לך תחורים לבדוק, עד שהלכתי לעשות קולונוסקופיה, והתיישבתי לרופא, ובאותו היום הוא אמר לי, יש לך קרון, ואם היית לידי היית רואה ממש ענן שחור שנפל עליי ממש. אני ידעתי מה זה אומר קרון, זה היה באמצע הלימודים שלי של נטורופתיה בשנה השנייה, למדנו כבר על קרון, ידעתי שדם בצואה זה דגל אדום, זה דבר רציני שצריך להתייחס אליו, אבל בכל זאת שאלתי את הרופא, מה זאת אומרת קרון? הוא אמר לי, קרון זאת מחלה שהיא אוטואימיונית, הגוף תוקף את עצמו, ויש דימומים ממערכת העיכול, וזו מחלה לכל החיים. אבל אתה תיקח תרופות ואפשר לאזן את זה. זאת אומרת, הוא הבטיח לך שזה לכל החיים. חד משמעית, בטח. אוקיי. מתי זה היה? לפני כמה שנים? או בין כמה היית? זה היה בשנת 2012. זאת אומרת, לפני 12 שנים. זה היה לפני יותר. כן. 12, לפני 12 שנים? כן, לפני 12. אובחנת כחולה. ומה אז קרה? ומה אז קרה? קודם כל נפלו עליי השמיים, ממש דיכאון. זה היה גם בתקופה כזאת שבה רגשית היה לי קשה.
התחלתי לעשות שינויים תזונתיים, גם בעקבות הלימודים, ניסיתי כל מיני צומות, אני חושב שזה היה טעות, כי חשוב קודם כל לחזק את הגוף, לפני שהוא מתמודד עם הצפת רעלים וקושי של צום. אז אני חושב שזה גם משהו שהחליש את הגוף. זהו, היה לי שנים כזה של on and off כזה, שהתחלתי יותר לעבור לתזונה מבוססת מהצומח, זה גרם להקלה. אני חושב שההקלה משמעותית, בעיקר באה בעקבות זה שהפסקתי עם המוצרי חלב. רגע, אני רוצה לפני שאתה לקחת את המושכות לידיים, כן. היה שלב שהלכת אחרי מה כן, שאמרו כן. לך הרופאים, כן, אז בוא כן, נתחיל כן, מזה, בוא כן. תספר לי בעצם אז, מה היה להם להציע. קודם כל הבטיחו לך שזה לכל החיים. הבטיחו לי שזה לכל החיים, עמדתי בפני מחבושים מהסביבה שלי, של ללכת בדרך של הרפואה, ככה התחנכתי, כמו רבים מאיתנו, שהתחנכו על ברכיו של המדע, למעשה, וכל מה שהרופאים אומרים היה חקוק בסלע וקדוש, אז ככה עשיתי, הלכתי וקניתי תרופות, בהתחלה התחלתי עם תרופות של רפסל, חוקנים וכדורים, למעשה זה קו ראשון של תרופות, ידעתי שאני לא רוצה להגיע לתרופות יותר חמורות. רגע שנייה, בשלב הזה של רפסל, קו ראשון מה שאתה אומר, גם דיברו איתך על שינוי תזונה? לא, מה פתאום. אני הלכתי לרופאה ושאלתי אותה, תגידי, שיחקתי עם זה, כן? כי אני הייתי נטורופט והיא רופאה ורציתי לשמוע כזה, כאילו מהצד מה המחשבה הזאת, כן? אז שאלתי אותה, ותגידי, תזונה עוזרת לבריאות? והיא אמרה לי, לא, מה פתאום. אין מחקרים שמראים את זה. לי זה לא היה נראה הגיוני, בתור בן אדם פשוט, כן, בתור בן אדם פשוט, אתה אוכל אוכל, מכניס אותו למערכת העיכול, לא משפיע על מערכת העיכול, האוכל שאתה אוכל, והופך להיות חלק ממך, אז... זאת הייתה רופאה מיוחדת שלא מאמינה על הקשר בין מה שאוכלים, ומה שנכנס למערכת העיכול לבין מה שקורה איתן? מומחית, מאוד מיוחדת, מומחית לגסטרו. מומחית לגסטרו, לא מאמינה שיש קשר בין מה שנכנס למערכת העיכול לבין מה שפוגע. יש לי המון מכרים, חברים קרובים שהם רופאים, והם עולים בשיא הכנות עם יד על הלב, ואומר, רופאים לומדים רבע סמסטר תזונה, משהו כזה. ואני נוהג לשאול את אותם רופאים ואת אותם סטודנטים לרפואה, גם את האנשים הפשוטים, אני חושב שזו שאלה שכל אחד חייב לשאול את עצמו. מוזמנת גם לענות לי על השאלה הזאת. תזונה משפיעה על הבריאות? ברור. תזונה משפיעה על הבריאות. אני נרפאתי כתוצאה מזה שהפסקתי. כן, נרפאתי ממשהו שסבלתי ממנו מה שהייתי קטנה. ותוך כדי אני מכיר אותך, תוך כדי הרעיון הזה. אני הבנתי את כל השקר של רפואת הפרוטוקולים, כי אני הלכתי מה שהייתי קטנה לרופאים, היו לי נזלות שהיו משביתות אותי, התפרצויות של נזלות, הם קראו לזה אלרגיות, וזה פשוט היה משבית אותי בסייקלים של כל איזה שבוע-שבועיים, וזה הלך והצטמצם, כאילו נהיה בדחיפות יותר גבוהה, ונתנו לי סטרואידים וקורטיזונים ואנטי-היסטמינים וספריים לאף ומשחות לאף וחיסונים נגד האלרגיה, ועשו לי טסטים והכל התנפח ואמרו לי שאני אלרגית לכל העולם הזה בערך. ובסוף היה פה דוקטור אריה אבני, מכיר? כן, בטח. אני ראיינתי אותו, לא קשור לבעיה שהייתה לי. אז אני ראיינתי אותו בלי קשר אליי, והוא דיבר על מוצרי חלב. ואחרי השיחה הזאת העפתי את מוצרי החלב מהמקרר. וזהו, ואין יותר התקפות, נגמר. לא, זה הזוי. אז אני הבנתי שאם ככה זה על נזלת, אז מה על סרטנים, ומה עם מעי דלקתי, ומה עם כל המחלות שיש לאנשים. הבנתי שיש קשר חד משמעית בין התזונה לבין הבריאות, ושהרופאים משקרים לנו ולא יודעים כלום, אין להם מושג בריפוי מחלות, הבנתי מתוך זה הכל, וזה מה שהפך אותי לאקטיביסטית. וואו, אוקיי, אז התשובה היא חד משמעית,
כן, תזונה משפיעה על הבריאות. עבודה נפשית רגשית משפיעה על הבריאות? כן, בטח, ברור. ברור, אוקיי. ברור. עכשיו אני שואל אותך, למה זה לא הקו הראשון בטיפול באנשים? מאני. פה הרבה פעמים אנשים שותקים ולא יודעים איך להגיד. follow the money. אבל רגע, בוא שנייה, אנחנו בורחים לשורה התחתונה ולמסקנות, אבל בוא רגע נתמקד בסיפור שלך בשלב הזה. אז קיבלת רפסל ואמרו לך שתמשיך לאכול את מה שאתה אוכל ורק תיקח כדורים, כן, ומה, איך זה עזר לך? תראי, זה עזר לי לתקופות, גם בסופו של דבר הסטרואידים שלקחתי בתקופות מאוד מאוד חמורות, אז זה עזר לי לתקופה קצרה, זה ממש עזר לתקופה קצרה, אבל זה גרם לתלות, צריך להעלות את המינון, ואני יודע שאתה לוקח תרופה שתטפל בדבר מסוים, ויש לה השפעות שליליות על דברים אחרים. אז ידעתי שאני לא רוצה לעלות על השביל הזה של התרופות, אז באמת לא, הרופאה די הייתה מתוסכלת ממני. מה, כי לא צייתת על ההנחיות של הפרוטוקולים? כי לא צייתתי להנחיות של הפרוטוקולים, באיזשהו שלב הלכתי לרופאה, אמרתי לה, זה באמת אחרי, אני קופץ כזה שנתיים קדימה, שבאמת עשיתי שינויים משמעותיים כבר בתזונה, הייתי plant-based diet, לקח לי זמן לעבור לעניין הזה של תזונה מהצומח, לא מעובדת, לקח זמן גם לעשות שינויים ברגש, נפשיים, רגשיים, כן, התחלתי לדבר על טראומה שעברתי, שם חוויתי ריפוי מאוד משמעותי, נשמח לפרט על זה, באמת באותו יום שנקבע לי התור אל הרופאה, הלכתי לרופאה ואמרתי לה, תשמעי, אני מרגיש הרבה יותר טוב בזכות שינויים תזונתיים ורגשיים שעשיתי. היא אומרת לי, מה המילים של התרופה שאתה לוקח? אמרתי לה, רק גרם אחד של רפסל. אמרת לי, מה? רק גרם אחד של רפסל? במקום 4 גרם. כן. אוקיי. וכאילו הורדתי לעצמי, אז היא אמרה לי, אני מעלה לך את המינון ל4 גרם, אני רושמת לך מרשם ל3 חודשים ועוד 2 סוגי אנטיביוטיקה. זה מה שהיא נתנה. איך היא התרשמה מהדיווח שלך שאתה מרגיש יותר טוב בזכות השינוי התזונה? זה מה שאני אומר, זה חלף לה מעל האור. היא אמרה, רגע, אתה לקח גרם אחד של רפסל. היא חזרה לזה. כן, ואז זה, ובאותו רגע לא הייתי עומר הבוגר, שכבר סיימת לימודי נטורופתיה, עם כל הכלים שיש לי, הייתי ילד קטן, מול אבא שלו, שעוד פעם מתחנך על ברכיו של המדע, וכמו זומבי, ירדתי במדרגות, כמו זומבי, ממש. זו חוויה חוץ גופנית, אבל במובן השלילי. הלכתי לרוקח, הגשתי לו את המרשם, שקית מפוצצת בתרופות, הגשתי לו את האשראי, סלק אותי על 1,000 פלוס שקל, זה היה נקודת הפנים בחיים שלי. יצאתי החוצה עם השקית תרופות, הסתכלתי על כל השקית, ואני מסתכל פנימה על השקית, ואני רואה שקית מפוצצת בתרופות, ואני נשטף בעלה, אני עכשיו נשטף, ואני זוכר את הרגשה הזאת, נשטף בעלה, לא מזה שסלקו אותי ב1,000 שקל. אני אומר לעצמי, אין מצב שהחיים שלך ככה הולכים לראות. משהו פה חייב להשתנות. מה, כשראית ויזואלית את הכמות? ויזואלית זה היה חייב לקרות, אמרתי, אין מצב, אני לא אוכל ארוחת בוקר וערב תרופות, אני לא רוצה להיות במקום הזה, ואני הולך להקדיש את החיים שלי, גם כמטפל וכאילו, אני ידעתי שאני עובר את מה שאני עובר, כדי להביא מסר לעולם, זה מה שתקע אותי גם במשך שנים, כן? הרצון הזה להביא מסר לעולם, כי זה אצלי הכל או כלום, כן? אם זה לא גדול עכשיו, אם אני לא כותב ספר או הרצאה, זה כאילו אני שווה לצאת, אבל אני שמח שהזמנת אותי פה, איזו הזדמנות לספר.
זהו, אז הלכתי הביתה, כבר התחלתי להרגיש יותר טוב, אבל עדיין הרגשתי נורא, כן, זה היה אחרי 1.5 של דימומים, הייתי 20 פלוס 25 קילו כבר נראה לי פחות ממה שאני היום, ממש ברמה של שבוע אחרי שבוע אני עושה עוד חור בחגורה, כדי שהמכנסיים לא ייפלו, הייתי באנמיה נוראית, דיכאון, כן, לא מהעולם הזה, שאני מתפלל כל יום לאלוהים שאני אמות, כי לא האמנתי שאני יכול לחיות. ברוך השם, באותה תקופה הייתה לי חברה, אני לא יודע, זה באמת השגחה, שהיא כל כך הייתה שם עבורי. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, זה מסר לצופים, לייצר סביבה שהיא תומכת, ממש, לשמר את האנשים החיוביים והמרימים, ככה שתוכלו ללכת עם, לשים את הרוח שלכם במקום עליון וללכת עם קומה סקופה. ממש אל עבר המטרה, להאמין שזה אפשרי עבורכם. רגע לנקות את הקולות האלה, על אף שזה קשה, גם את הקולות של גורמי סמכות, רופאים, גם אם זה הורים, כן? ממש לדעת לסנן את הקולות האלה וללכת אל עבר המטרה, זה כל כך חשוב, כל כך חשוב. אז הייתה לי את החברה, וזה גם אותה, אני זוכר שחיבקתי אותה במטבח ובכיתי, ואמרתי לה, אני רוצה לחיות, פשוט ככה. והרגשתי שמאותו רגע אני יוצא למסע, להבין מה זה אומר, אני רוצה לחיות, מבחינת האופן שבו אני מדבר לעצמי. מה זה אני אומר, אני רוצה לחיות, מבחינת המזון שאני בוחר להכניס לגוף שלי. מה זה אומר אני רוצה לחיות, מבחינת מערכות היחסים שלי. כן, מה זה אומר אני רוצה לחיות מבחינת המטפלים שאני הולך להם. מה זה אומר אני רוצה לחיות. והתחלתי להבין יותר ויותר. ולקחת אותך כבר לקטע של ההחלמה, מתי הבנתי שאני בריא. לדרך שעברת, זאת אומרת, עד שהיית בריא, אני מניחה שנפלו הסימונים. זהו, זה באמת נפלו המון הסימונים. תשתף אותנו בדרך, מה הוביל אותך להחלמה? קודם כל, העניין הזה של אמונה מאוד התחזקה בי. להבין שאני במובן האמוני, לא הדתי, אני ישראל, אני ישר אל, יש לי את הכוח הזה להתחבר לדבר שהוא גדול ממני. אני זוכר באותה תקופה נתקלתי בהרצאה של יובל אשרוב, ומשהו שתפס אותי בהרצאה זה משפט אחד, כי אני הקשבתי להמון הרצאות שלו, אבל מה שנשאר זה משפט אחד, שהוא נר לרגליי. הוא אמר, כוח החיים וכוח המרפא זה לא כוחות נפרדים, זה אותו כוח. ואני הוצאתי דבר מתוך דבר ואמרתי, אוקיי, אם אני מאפשר לחיים להתנהל בצורה חלקה, אז הריפוי קורה בדרך של ממילא. לא צריך לגרום לריפוי לקרות, אלא הקוד הזה שנקרא רפואה נמצא בכל תא ותא בגוף שלנו. פשוט צריך לתת את התנאים לגוף להחלים ולא להפריע. אז כמובן זה מתחיל באופן של, יש שתי עקרונות לריפוי, עקרונות עיקריים, שזה איזה מזון אני לא מכניס לגוף, שהוא מחליש את המערכת, ואיזה מזון אני כן מכניס לגוף, שעוזר לגוף לעשות את התהליכים הטבעיים שלו, שזה ריפוי. יש לנו מערכות שזאת העבודה שלהם, לנקות רעלים מהגוף. רגע, סליחה, אני פשוט לא רוצה שזה יהיה הרצאה, אלא סיפור אישי.
מה הבנת? מה גילית? מה עברת? אני הבנתי את הדבר הזה, וזה היה mind blowing מבחינתי, והתחלתי פשוט לנהוג על פי העיקרון הזה, שבו אני נותן את התנאים לגוף להירפא. מערכות יחסים, ניקיתי מערכות יחסים שהן לא בריאות מהחיים שלי, התחלתי להיות בשיח עם אלוהים, לעשות מדיטציה ופשוט לדבר, ופשוט לעשות שלום עם המקום הזה, התחלתי לראות בכלל את המחלה כמשהו שהוא לא קרה לרעתי, אלא כמשהו שהוא חלק מתהליך הריפוי, זה דבר שבא להרים אותי לשלב הבא בהתפתחות שלי, שבו אני יותר טוב לעצמי, במובן הכי פשוט, אני פשוט יותר טוב לעצמי, אני עושה בחירות ממקום שהוא יותר קשוב לעצמי, וזה מה שעשיתי. אתה יכול לתת דוגמאות למה שינית בהקשר הזה? בהקשר של התפיסה, להיות יותר טוב לעצמי, מה הכוונה? יותר טוב לעצמי. איך לא היית טוב לעצמך קודם? וואו, תקשיב, זה מתחיל בדרך שבה אני יושב על השירותים. אני יכול להתייחס לעניין הזה של להתפנות, לעשות נמברטול, לעשות קקי בשירותים, כאל משהו שאני עושה אותו על הדרך כזה, יאללה בוא נסיים וגמרנו, או להתייחס את זה באופן שבו אני התחלתי להתייחס את זה, כבאמת רגע שבו אני מתחבר לעצמי, מתחבר לגוף שלי, מרגיש, אני מרים את הרגליים על שרפרף, אני לא עכשיו, אתה יודע, השירותים היום הם בכלל לא פועלים לבריאות שלנו, הם לא אנטומיים עבורנו, השירותים היום זה מטעמי תרבות וטעמי נוחות, לא מטעמי בריאות. אוקיי, הדרך הבריאה להתפנות לשירותים זה לשים את הרגליים בצורה, לדמות קריאה, ולשים את הרגליים על שרפרף. זה כל כך חשוב, זה באמת הדבר הראשון שעשיתי, והוא כל כך השפיע עליי לטובה. אוקיי, הדבר הזה, בכלל להתחיל להיות בקשר עם התחושות שלי, כן? אני לא הייתי בקשר, אני כל הזמן חיפשתי איך לחבות את התחושות האלה, אני שנאתי את עצמי, חשבתי שהגוף שלי מקולקל בגלל שכואב לי, לא ידעתי שהגוף מנסה לדבר איתי, ומה שאני צריך לעשות זה פשוט להקשיב. אז התחלתי להקשיב, התחלתי לעשות מדיטציות שבעיקר התמדתי בהן זה אופונופונו. לפרט עליה? נראה לי שאנשים יכולים למצוא את המידע על את האופונופונו וטונגלן, שזו מדיטציה בודהיסטית, גם מדיטציה מאוד חזקה שעזרה לי, וגם השיחות שלי עם הקדוש ברוך הוא, התחלתי לשקם את היחסים האלה ולהבין שבאמת המחלה הזאת באה לטובתי. התחלתי לשנות את התזונה שלי, כן? יש כמה עקרונות של תזונה, וזה לא רק מה אתה אוכל, זה איך אתה אוכל, באיזה אופן אתה אוכל. איך אתה אוכל? אז העניין הוא לחזור לתזונה, ברפואה המערבית עושים את הטעות הכי גדולה שיש, אומרים לבן אדם תאכל מגש לבן, שזה אומר תאכל גבינה, תאכל מזונות ריקים, פחמימות ריקות, כמו לחם לבן, ותאכל עוף, שכל אלה המזונות הכי דלקתיים, שהם פה דלקתיים, תזונה מעוררת דלקת. אבל מה היתרון שלהם? בכאילו לא סיבים, כי זה מעורר את המערכת. אז אני אומר בסדר, כאילו, אז אל תאכל חרובים עכשיו, אבל אתה יכול לאכול מלפפון טחון בתוך שייק, זה בסדר, אתה יכול לאכול מרק טחון, זה בסדר. אז באמת מבחינת עקרונות תזונתיים, אז חזרתי לתזונה שהיא יותר פשוטה ויותר קלה לעיכול. אז זה היה שייקים, זה היה מרקים, זה היה דייסות לפעמים, זה היה פירה, זה היה קרפים כאלה שהייתי מכין. זה גם העניין הוא באיזה אופן אתה אוכל את המזון, כן? אתה לא רוצה לאכול את המזון שלך מול החדשות,
כן, באותה תקופה גם סיימתי עם החדשות, הייתי אז רואה חדשות, סיימתי עם החדשות, אתה גם רוצה לשים לב לאיזה מזון רוחני אתה מכניס לגוף שלך, איזה דעות, איזה אנרגיה אתה מכניס לגוף שלך, אז אני התחלתי ממש להיות בבקרה, וכאילו, איזה מזון רוחני אני מכניס לגוף שלי, איזה רעיונות אני מכניס לגוף שלי, אז הפסקתי עם החדשות, אז בטח שהפסקתי לאכול מול הטלוויזיה, לא לאכול מול סרטים וכאלה, אלא באמת להיות רגע בחיבור למה שאת. אז איך תדע שיש מגפות? סתם, אחר כך. יודעים. רגע. אז רגע, מה שעזר לך בריפוי זה שינוי התזונה, וזה שהיית, מנעת מעצמך להכניס לתוך המיינד שלך תכנים שליליים, התייחסת אחרת לאופן שבו אתה עושה את הצרכים, ניקית מערכות יחסים לא טובות בחייך, הכל, וואי, אני יכול לרדת איתך לרזולוציות ממש נמוכות, גם מים לצורך העניין, חשוב להקפיד על שתייה, במיוחד בתקופות של מעבר ושינויים, מים זה אחראי על המון תהליכים בגוף, רעלים נמצאים בגוף והם רוצים לצאת החוצה, אם אתה לא נותן את החומר נשא שלהם, אז זה כמו קייק בנהר אכזב, כן, אז חשוב לשתות, אני אומר את זה כי פגשתי לאחרונה איזה חייל שאמר שיש לו קרון, ואמר שהוא שותה רק כוס אחת של מים ביום, אם בכלל, כי הוא לא רוצה לרוץ לשירותים לעשות שלשולים, אוקיי, אז לפעמים זה כל כך פשוט, ולא צריך לשלם כל כך הרבה כסף, פשוט לך תשתה מים, תעשה מה שהגוף, תן את התנאים לגוף לחיות. אז מה לדעתך הדבר הכי משמעותי בריפוי שלך, אם יש דבר כזה? מה היה הדבר אני חושב שהכי משמעותי? זה פורמולה, זה ממש, זה דבר ועוד דבר, זה גם גוף וגם נפש, זה גם תזונה, וגם אני חושב שמה שעשה את הסוויץ' המאוד גדול, זה קודם כל עשו לי קולונוסקופיה והמוניטור היה לי מול הפנים, וראיתי את מה קורה לי מבפנים. כן, רגע לפני שהרופאה ראתה והזריקה לי עוד מהחומר המרדים, וישנתי לו עוד איזה 4 שעות. אבל הספקתי לו. וואו, שדיזסטר. דימומים, מלא פצעים במערכת העיכול, אני עוד פעם אומר, אם זה היה תלוי ברופאה, הייתי על תרופות מתקדמות, כן, אני נשארתי על רפסל, אנשים שבטח חולים בקרון שומעים את זה, אבל אומרים, הוא היה בטח במצב קל, לא, אני הייתי במצב קשה, היה שם דימומים, כל המעי היה פצעים, דימומים, חורים, מוגלה, זה היה נסטי, וזה היה מאוד מעורר לראות את זה מבפנים, וסוקרטס אמר, דע את עצמך, כאילו, גם מה יש לך, בן אדם, כאילו, תכיר, אתה עושה קקי, גם אם אתה מרגיש טוב, תסתכל בעצה, תראה, מה צורת הצורה שלך, ואני הסתכלתי, והתחלתי להבין, כאילו, היה חשוב לי, רגע, לפחד מהמקום שבו אני נמצא, לא להגיד, זה סבבה, זה בסדר, אני אקח תרופות, ואני אסתדר עם זה לכל החיים, אפשר. הייתי חייב רגע להזדעזע, אז זה היה נקודה מאוד חשובה, אני חושב שבה הזדעזעתי, עוד נקודה חשובה, זה בא שפתחתי את השקית, וגם הרגע הזה שבו אמרתי לאשתי, אני רוצה לחיות, ועוד נקודה זה הלכתי למטפלת, ומטפלת בהילינג, תקשרת, והיא שמה לי יד על הבטן, ואמרה לי, עומר, מה אתה רוצה לספר? וזה היה בתקופה כזה של מיטו, של המון נשים דווקא יצאו עם הסיפורים של הפגיעות המיניות שלהם, אמרתי לה, עברתי אונס, שהייתי ילד. ובאותו רגע, עוד פעם אני מרגיש צמרמורת, לא בגלל המזגן, מאותו רגע הרגשתי משהו נפתח במערכת, תחושתי ממש,
משהו נפתח במערכת העיכול באזור הזה, מתחילה להיות יותר הזרמה חופשית. בעצם זה שאמרת? עצם זה שאמרתי, העליתי את זה על שפתיי, הסכמתי, עברתי, כן, תהליך של 20 שנה של להשתיק ולקבור את הדבר הזה. כן. לא טופלת? לא טופלתי, לא דיברתי עם אף אחד על זה, והייתי במערכת פטריארכלית כמו הצבא, והיה לי מאוד קשה שם, ולא דיברתי וקברתי את זה, השקעתי המון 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 אנרגיה בלשמור את זה בבטן, וזה תסס. הרגשתי שזה תוסס, במבט לאחור, הרגשתי איך הדבר הזה תוסס לי. אתה חושב שזה בעצם הטריגר לרקע, השורש? אני חושב שזה עוד פעם, זה משוואה ויש בה המון משתנים, וזה חלק עיקרי. חלק עיקרי. באמת זה החליש את הגוף, זה התיישב, בין היתר גם התזונה שלי לא הייתה להיט, גם בתור נטורופט, אז אחרי סיימתי הרבה ערבים עם ביסלי בצל ובירות, וכאילו, וסיגריות, הייתי מעשן, ואלכוהול, כן, כל היה חלק מהמשוואה. תגיד לי, כל ההיבט הנפשי והרגשי והתזונתי והסיגריות וכל מה שאתה מתאר ברפואה שהלכת אליה, היה לזה בכלל מקום ומשקל? תראי, עסקו בזה, חיפשו שם? אני בריא כבר 9 שנים ברוך השם, מעל 10 שנים, הלכתי לעשות בדיקת קולונוסקופיה לפני חודש, כי אמרתי, אני אומר להרבה אנשים שאני בריא ורוצים לראות הוכחות, אז פתאום נעשה את זה בשבילה. אז הלכתי לרופאה, גסטרולוגית, רופאה חדשה, כן. והיא אומרת, מה זה 9 שנים לא היית במעקב? זה לא בסדר, אבל אמרתי לה, תשמעי, אבל אני מרגיש בסדר. לא עניין אותה מה עשיתי כמו שצריך, ולא עניין אותה השינויים של זה. לא עניין אותך איך נרפאתי, וברוך השם, הבאתי את התוצאות של הבדיקות. בדיקה של קולונוסקופיה, מעי תקין, נורמל קולונוסקופי, והבדיקה של הביופסיה תקינה, מעי תקין, בדיקה של הקלפוטקטין מאוזן, גם הבדיקה של ה-CRP, בדיקות דם מאוזנות טובות. איזה מדהים זה שאתה בא... היא לא שאלה אותי אחרי זה וכאילו, אומר, וואו, זה הכל תקין, מה עשית נכון? אולי אני אספר גם למטופלים שלי. נכון, איזה מוזר, התגובה הזאת, שחוסר התעניינות מה ריפא אותך, כאילו, מה קורה כאן? זה חוזר על עצמו. אני בן אדם ממוני, אני חושב שהכל קורה כאן מאיזושהי סיבה מסוימת, והסיבה היא שבאמת כל בן אדם ייקח את האחריות שלו, את האחריות לבריאות שלו, לידיים שלו, כי כשאנחנו נותנים כל כך הרבה כוח כלפי חוץ, אז אנחנו באיזושהי פרדות מאותם כוחות מדהימים שפועלים בתוכנו, ויש לנו כוחות מדהימים לעשות פה דברים מדהימים בעולם הזה. וכוח הריפוי זה באמת כוח שהוא כוח מדהים, ותחשבי מה זה הכוח הזה של נתינה, של הדדיות, של הרמוניה בין אדם לאדם. באיזה חברה אנחנו יכולים לחיות אם רק ניתן דרור לכוחות האלה שפועמים בתוכנו? אבל עומר, אני באמת שואלת עכשיו, הבן אדם מן היישוב, זה שמאמין למדע, שהיום אנחנו יודעים שזה לא מדע, זה המדע נחטף, כן. אבל מאמין לרופאים, והולך ועושה מה שהם אומרים להם, זאת אומרת, הבן אדם רגיל לאכול מילדות, גבינה לבנה ולחם לבן, ועוף, זאת אומרת, כל מה שאמרת שמעוררי דלקת, אבל זה מה שחונכנו, וגם חונכנו ללכת לרופאים, והרופאים חונכו ולמדו כן. להשתיק סימפטומים עם תרופות, ובעצם רוב הציבור נמצא באיזשהו כלא תודעתי,
איך יעשה את השיפטינג הזה למה שאתה מדבר, שהוא תחת הסללה של אורח חיים שמביא מחלות. כן. אז זה מעניין, כי יש איזושהי אמרה כזאת שאומרת אל תקרא לזה כלא עם הדלת פתוחה. ואני חושב שזה משהו שחשוב שכולנו נדע, שיש אפשרויות אחרות, הדלת פתוחה. יכול להיות שתצטרך לשלם פה איזה שהם מחירים בעבור שינוי מסוים שתעשה, אבל מה תרוויח? הדלת פתוחה. כמה אפשרויות יש? אלונה, עם יד על הלב, אני חיפשתי בנרות נקודות של אור להאחז בהם באותה תקופה, אני מדבר איתך לפני 12 שנים. לא היה אותך, לא היה עוד מקומות מדהימים שבאים ומספרים בהם את הסיפורי ההחלמה שלהם, לא היה את הדברים האלה, אני הייתי צריך לחפש איזשהו בלוג, אוקיי, בלוג, אני גם בן אדם לא טכנולוגי, נכנסתי לבלוג ושמעתי באיזושהי תגובה, קראתי איזושהי תגובה שאמרה שכנראה הצלחתי להירפות, כנראה, נאחזתי בזה, בזה צריך לאחז, אתה בוחר ללכת דרך, שים מטרה למען השם, מטרה של להיות ברמיסיה, זה לא, איזה מין מטרה זאת? אתה יודע שכשראיינתי דוקטור אריה אבני, ואני הייתי כל חיי עם אלרגיות מה שאמרו לי, ודיברתי איתו על החלב, השיחה הייתה על חלב. אני בכלל לא רציתי לדבר עליי, כי מערכת האמונות שלי הייתה כזאת שהאלרגיות שלי זה חלק ממני, נולדתי איתם, אני אמות איתם, ואין לזה ריפוי, בכלל לא היה איזה שיח פנימי של מה יכול להפסיק את זה, כי כאילו, תבין, גם אם אומרים לי שמה שמייצר את זה אבק, אבק יש בכל מקום, ונוצות, גם, כאילו, אתה יודע, מספיק שאני במקרה על כרית נוצות, אני גמורה, או שינוי מזג אוויר, זה פריחות, זה בעצם דברים שאתה לא יכול להימנע מהם. אז הייתה לי אמונה שאין לזה ריפוי, וכשאתה לא מאמין שיש למשהו ריפוי, אתה בכלל לא הולך לחפש ריפוי. ואגב, אתה יודע, זה מדהים היה, כי השיחה עם אריה אבני הסתיימה, דוקטור אריה אבני הסתיימה, והיא הופצה ברשת. אני בכלל לא שמתי לב שהוא דיבר על זה שמוצרי חלב גורמים לאלרגיות. אני לא שמעתי את זה אפילו. אבל רק אחרי 2.5 שנים, שפתאום היה לי אפצ'י, אמרתי לעצמי, כבר מלא זמן לא הייתה לי התפרצות. ואז אמרתי, ממתי לא הייתה? 2.5 שנים, רגע, מה היה לפני 2.5 שנים? אריה היה אצלי, ואהבתי את החלב, והמקרר אחרי שיחה איתו, ומאז אין יותר התפרצויות, ולכן אני אומרת לך, הריפוי שלי היה לא כתוצאה מזה שחיפשתי כלום, כי לא ידעתי בכלל שאפשר להיות בלי זה. מדהים, לפעמים. ועוד הייתי במודעות, ועוד הייתי כבר בעולם הבריאות הטבעית, וכבר נכנסתי קצת לתוך כל העולם הזה, של קשר, ולא ראיתי לגבי עצמי על הדבר הזה, שהוא בא ריפוי. כמו שבנם נולד לבקן, אין מה לעשות. מצב נתון. נכון. כן, מצב נתון. זה איתך וזה לכל החיים. כן, כן. זה קטע. אבל גם כשרופא אומר לך, שאתה בא ואומר לך, יש לך קרון וזה לכל החיים, או יש לך סכרת זה לכל החיים, או יש לך גסטריטיס, יש לך whatever, זה הרי לכל החיים שם רוב הדברים. אז אתה יודע, אתה בכלל לא עולה על הדעת האפשרות של לחיות בלי זה. כן. לכן זה מדהים, אולי זה קשור לזה שהיית בלימודי נטורופתיה, שאולי היה לך שם את הניצוץ הזה, שאולי כן אפשר להירפא ממחלות. אני לא יודעת כאילו מה הביא אותך לאמון, שאתה לא רוצה את השקית הזאת. אני חושב שיש עליי השגחה, אני חושב שאלוהים אוהב אותי, אני חושב שאלוהים רוצה לטובתי, וזה שהוא רוצה לטובתי הוא רוצה גם לטובת אנשים אחרים, כדי שאני אביא את המסר הזה. תראי,
אני הרגשתי כל פעם, שכל התהליך הזה אני מרגיש לפעמים באיזה דיסאסוציאציה, ואני רואה לפעמים לאן דברים הולכים להוביל. היה לי ברור שזה לא סתם, ומחלות זה דבר שהוא חלק מתהליך הריפוי, זה לא איזה סטייה בטבע, אלא זה המנגנון של הטבע, להחזיר אותך לטבע. אוקיי, זה הדרך של הגוף לדבר ולהגיד לך, היי חבוב, בוא תהיה יותר טוב לעצמך, בוא תהיה קשוב יותר לעצמך, אולי המזון שאתה אוכל לא מדויק עבורך, אולי יש איזו מערכת יחסים לא טובה בחיים שלנו, תעשה תיקונים, תעשה שיהיה לך טוב. כאילו, באמת, אני מאמין שעולם חסד ייבנה, אני מאמין שאלוהים יצר את העולם הזה כדי שיהיה לנו טוב. אנחנו לפעמים סוגרים את התריסים, זה אנחנו יכולים פשוט לתת לאור להיכנס פנימה ולקחת אחריות, ואני חושב אתה יודע, אני דף אחד בספר, כן, מאז שאני נרפאתי, אני מספר לפעמים את הסיפור שלי, ואני שומע, כן, גם בעלי החלים מקרון, כן, גם זה החלים מקרון, באמת שאני לא מיוחד, אני שומע על עוד ועוד אנשים, גם עוד אנשים שעשו דברים שהוגדרו עבורם כבלתי אפשריים עבורם, ואני חושב שמה שמייחד את כל אותם האנשים מבחינת המיינדסט, מבחינת תפיסת המציאות שלהם, זה שהם האמינו שהבלתי אפשרי אפשרי עבורם. ואני חושב בוא נהיה קצת חצופים ונאמין שאנחנו גדולים ומסוגלים, על אף זה שמישהו אמר שלא. אני רוצה לשאול אותך שאלה שאולי עולה בראש של הצופים, ואולי תהיה לך לא נעימה או קשה, אז כאילו אתה לא חייב. אתה אומר שאני מאמין שאלוהים אוהב אותי ואלוהים רוצה את טובתי, נכון? איך זה מתיישב לך עם מה שעברת? עם מה שעברתי? זה שאלה, באמת, אני חושב איך חישבת את זה בתוכך? אני בן אדם על דרך. אני היום במקום שבו אני נמצא בזכות מה שעברתי. בזכות מה שעברתי, הבאתי ריפוי לכל המערכות יחסים שלי. זו משפחה מפורקת, כן, מערכות יחסים שלי לא היו עמוקות, לא היו טובות. ואני הסתכלתי לעתיד, ראיתי שחור. בזכות זה שאני באתי והסכמתי לשים את הבניות שלי במערכות היחסים, אז מערכות היחסים שלי נהיו יותר קרובות. הצלחתי לנקות הרבה ציניות מהחיים שלי. תחשבי מה זה, וואו. אני זוכר שבאתי וסיפרתי לאמא שלי שעברתי פגיעה מינית. היינו בשדה, הרבה בנימינה, הלכנו לסיבוב, אמרתי לה, אמא, אני רוצה לספר לך משהו, והיינו בשדה. ואני מספר לה שעברתי פגיעה מינית, וזה היה סביב הגירושים של ההורים שלי. וואו, תחשבי מה זה לאמא לשמוע את זה בתקופה הזאת, וכל הרגשות שצפים, ושנינו מתחבקים, ובתוך רגע יורד עלינו גשם, ואיזה ריפוי עברנו, תודה לאל. תודה לאל אחרי כל מה שעברנו במסע הזה המשפחתי. יש לי קשר טוב עם אמא שלי, זה לא ברור מאליו. אותו דבר עם האבא שלי והאחים שלי. שיש לך קשר טוב עם כולם. כן. וזה בזכות התהליך שעברת? בטח. אני כבר נרשמתי ללימודים באוסטרליה רק כדי לקבל ויזת סטודנט באוסטרליה, ואחרי זה לזכות באזרחות אוסטרלית רק כדי לברוח. אבל באותה תקופה הבנתי שאני לא רוצה לברוח, אני רוצה להביא ריפוי, יש פה פוטנציאל. כל קיבוץ, אני תמיד אומר את זה לכל מי שאני פוגש למטופלים שלי, כל קיבוץ הוא פוטנציאל להתרחבות. אתה יכול קצת לפרט איך הבאת ריפוי למערכות יחסים עם המשפחה שלך, אם אתה יכול? בטח, מזה שקודם כל לא ברחתי, בחרתי
להביא את המיניות, בחרתי לספר את מה שעברתי, בחרתי להגיד איך אני מרגיש שאני פוגש ציניות לפעמים, או איך הייתי רוצה שמערכות היחסים שלי ייראו. אני כיוונתי לזה גם בכלל, אני חושב שריפוי עמוק משתקף וקורה במערכות יחסים הקרובות שלנו, במשפחה. כן, אני היום כמטפל רגשי, אני יודע גם אם האמא כבר לא בתמונה, הלכה לעולם חס וחלילה, זה קורה בתוכנו. זה נכון, זה מתרחש בתוכנו, כי בסופו של דבר זה מה הרגע שאני הולך איתו בעולם הזה. כן, ואם אני כל הזמן הולך בעולם הזה מתוך קיבוצים, זה משפיע. אז ברוך השם, ממש, אני כל כך מלא הודיה לדבר הזה שעברתי, ואפילו זוכר שהייתי באיזשהו אירוע לפני כמה שנים, והייתי עם אשתי כזה בחוץ, מחוץ לאירוע, ומה תוקף והסתכל עליי, צחק אותי, אתה נראה טוב, התמלאתי את זה ואמרתי תודה, שחררתי, הצלחתי לשחרר. אבל זה כבר דברים שאנשים לא יכלו אולי להבין את הדבר הזה, אבל הצלחתי לעשות שלא, לא יודע, הלכתי לפינות שאני צריך ללכת כדי לקבל ריפוי, הלכתי למטפלים, הלכתי למעגלים של תקיפות מיניות. אז טיפלת בזה אחר כך? בוודאי, אני תלמיד ימימה, זכר צדיקה לברכה, המון שנים. יש לי את המקומות שבהם אני מקבל רפואה, עדיין, כן, כל דבר כזה יכול גם בסופו של דבר להפוך להיות איזשהו מקום שבו אתה שואב אנרגיה ואומר וואו, בזכות זה הפכתי להיות מי שאני, ולא איזה מקום שאתה מסתכל עליו ושואב אותך פנימה, לא איזה מקום כזה אז אתה אומר, בזכות מה שעברת בילדות, ובזכות הקרון, ובזכות הסבל, הפך אותך להיות מי שאתה היום, ועל זה אתה מוקיר תודה. ממש, ממש, זה הפך אותי להיות אבא יותר טוב, זה הפך אותי להיות בעל יותר טוב, חבר יותר טוב, בן אדם יותר טוב שהוא לעצמו. כן. תגלי, אז אתה יכול רגע אולי לאשר לי איזושהי מחשבה של הכללה שאני עושה, שחולי קרון או חולים של מערכת העיכול, יש שם אישו רגשי לא פתור, אפשר להגיד את זה, או שזה אי אפשר להכליל? בוא נעשה הכללה על ארץ ישראל, נרים את ההכללה הזאת. אני חושב שלהמון אנשים יש דברים רגשיים לא פתורים, אני חושב שהעניין עם אנשים שיש להם חוסר איזון במערכת העיכול, יש להם רגישות מסוימת שמאפשרת לדבר הזה להתיישב וליצוס, אז אני חושב אפשר להגיד, במידה מסוימת אני חושב שכן, לפעמים אני חושב שזה במידות משתנות, כי יש אנשים שרק עשו שינוי תזונתי והחלימו, ויש אנשים שעשו רק שינוי רגשי והחלימו, אז אני חושב שלכל אחד יש את הדרך שלו לריפוי, אחרת אני הייתי עושה איזה פרוטוקול טיפולי נטורופטי, כמו שלימדו אותי בנטורופתיה ושולח לכולם, אבל זה לא המצב. כל אחד יש את המסלול שלו. ותגיד לי, מה אתה חושב על גרגירי כפיר? גרגירי כפיר, באמת ששמעתי על זה רק לאחרונה, אני בראייה שלי, במקום לקחת פרוביוטיקה מבחוץ, אנחנו עוד פעם צריכים לתת את התנאים לחיידקים הטובים בתוכנו לשגשג, כי לכל אחד יש את חתימת האצבע האישית שלו, של החיידקים הפרוביוטיים. אז אנחנו כן רוצים לצרוך סיבים, אבל עוד פעם, תכונים, כן? זה פוס, זה אוכל, פוס, ככה זה נקרא הסיבים, שהם אוכל הפרוביוטיקה. אנחנו רוצים לצרוך סיבים כאלה, פשוט בצורה שהיא תכונה, בצורה שהיא נגישה, במידה מסוימת ככה שאנחנו נוכל לייצר את החיידקים הפרוביוטיים מתוכנו. כי הרבה פעמים יש אנשים שניגשים לקחת פרוביוטיקה לצורך העניין, וזה גורם להם ליותר
חוסר איזון, אז אנחנו ממש צריכים לשים לב לדבר הזה. במקום לקחת את הדבר מבחוץ, לתת את התנאים לגוף לייצר את זה בעצמו. אבל בהחלט אפשר גם את הכפיר, גם כפיר מחלב או כפיר ממים. אתה ממליץ על כפיר מחלב? לא, יש כפיר מחלב, המון גורים כאלה שממליצים על כפיר, אני אומר, יש פה אפשרויות, רוצים לצורך את זה, יש אנשים שאומרים, אני לא צורך חלב פרה, אני צורך חלב עזים, או אני לא צורך חלב עזים, אני צורך חלב גמלים, וכן הלאה, לא, כלבים, חתולים, וכאילו... אני חושבת שחלב הוא גורם דלקתי מספר אחד, ממה שהבנתי. חלב זה גורם דלקתי, אני חושב שאם כבר אתה רוצה לתת לעצמך ריפוי, אז תן עד הסוף, וכאילו, לא חצי כוח. כאילו, אז אם יש איזה משהו שהוא קצת פחות מזיק, גם אותו תוריד, וכאילו, עדיף. יש אפשרויות נוספות. מה תרצה לומר לסיום למי שצופה וסובל ויש לו מחלת מעי והוא לא יודע מאיפה להתחיל מה עצת הזהב שלך לאדם כזה? אז קודם כל אני אענה על השאלה הזאת. גם שם. אני אענה על השאלה הזאת. הכי חשוב לי באמת מתוך הרעיון הזה לבוא לפה כדי לתת מסר של אמונה שאפשר, הבלתי אפשרי אפשרי. ככה בדרך לפה נסעתי, אני לא מכיר אותך, לא יצא לנו לדבר די בכלל כזה, ותהיתי כזה בדרך לפה, למה הזמנת אותי? מה גורם לך לעשות את הדבר הזה? כי אני נחשפתי לדבר הזה לראשונה, שלחתי את הרעיון על פול, ששיתפתי אותו, ונחשפתי לעוד איזה פודקאסט, וזה דברים שלא הייתי חשוף עליהם, והנה, אני כולי צמרמורת, כי... למה את עושה את זה? בקורונה, אני הבנתי שמדובר בהונאה, ואין פה שום מגפת קץ האנושות, או מגפה של שקרים, וגם דיברתי על השקר של מגפת סוף העולם, אבל כשהגיעו הזריקות, יצאתי כנגדם מאוד, והייתי מטרה להרבה מאוד פרופילים מזויפים ולא מזויפים, להגחיך אותי, להטריד אותי, נפתח אפילו פרופיל מזויף על שמי, ויום אחד מישהי כתבה עליי תגובה מאוד פוגענית, ממש משהו ממש מכוער לגופו של אדם, אני לא זוכרת בדיוק מה זה היה, יש לי את זה פשוט, אבל זה היה פוגע. ונכנס לפרופיל שלה לראות מה הסיפור שלה, מי זאת, וראיתי שזה לא בוט, זה מישהי אמיתית, ואני מסתכלת ואני רואה שהיא חולה מאוד. מה זה חולה? היא כל היום מאושפזת, והיא כל היום בוכה שהיא סובלת, היא עולה לפייסבוק עם פוסטים שהיא בוכה, והיא עוברת גיהנום, ויש לה גם קורונה, והיא מטנפת עלינו מתנגדי הרעלים, והיא מפוצצת ברעלים, גם מזריקה את הפייזר, וגם מזריקים לה כל מיני את הזבל של הפארמה, ואני, היו לי קבוצות וואטסאפ, יש לי עד היום, של כל העונת הקורונה ובכלל, והוצאתי הודעה שהיא סוגדת לרופאים שלא ירפאו אותה לעולם, ואף מדרדרים את מצבה, ואתה רואה את זה בפוסטים שלה, וגם הזכרתי את השם של הרופאה שלה, ואמרתי לא תרפא אותה לעולם, ובאתי את דעתי, לאור זה שראיינתי את פול ועוד אנשים,
והבנתי את מה שאתה גם מספר, שאין להם שום ידע בריפוי, והרופאה שלה הגישה נגדי תביעת לשון הרע, על 100,000 שקל, מאחר ואני כבר בערך 4 שנים כמעט לא עובדת, זה לא סכום כמותם שיש להם את זה, לא יודעת מה, בחודש, חודשיים, אז אמרתי לעצמי, אני חייבת למנף את הפגיעה הזאת בי אישית, למשמעות, לתת לזה משמעות לרדיפה הזאת, ולתביעת השתקה, ואז אני עוד יותר יחקור ויביא לציבור את אחת ההבנה שהרופא גסטרו לא יודעים לרפא מחלות מעיים, ושתיים שכן אפשר להירפא מזה, ובכך אני בעצם לפחות מרגישה אם אני רוצה לתת משמעות לרדיפה שאני עוברת, ולהטרדה הזאת ולטרור הכלכלי, זה דרך זה שבזכות זה יש לי מוטיבציה עוד יותר, לשים את הפרוז'קטור על רפואת הפרוטוקולים שלא מרפאים דבר, ולזה שיש אנשים שאמרו תודה רבה לסל תרופות האלה שזה לא מרפא, ויש דרך אחרת, וזה הלמה שלי. זאת אומרת, אם מקודם הייתי מרנת בכל מיני נושאים, התביעה הזאת גרמה לי להביא יותר לכיוון הזה, שגם אם אני אפגע ברמה האישית, כלכלית, אני אישית אפגע, לפחות בזכות זה אני אוכל להביא ליותר אנשים תקווה ומזור וריפוי, ופשוט למגר את כל הרוע הזה. כמה רוע צריך להיות בלעבוד במקצוע. הרופאה הזאת שלך, שאתה מספר לה שאני ארפאתה, והיא לא רוצה לשמוע איך, זה מזעזע אותי, זה כאילו, אני לא מצליחה להבין, כאילו, למה את קמה בבוקר? למה? באמת, אני רוצה להגיד לך תודה, באמת, הרעיון הזה, מעולם לא עשיתי רעיון כזה, התראיינתי. וואלה. אז אני רוצה להגיד לך תודה באופן אישי, ותודה בשם כל אותם אנשים שכבר עזרת להם, ושעוד תעזרי להם בזכות מה שאת עושה. יישר כוח, את נשמה, באמת אמיצה, אני אומר לך תודה, מהלב. תודה רבה לך, ואני רוצה להגיד תודה על השיעור, על המסע, על התביעה, כי אם זה מה שמביא אותי להקדיש את הזמן ולהזמין אנשים ולחשוף את האלטרנטיבה, אז זה היה שווה. אז יש גם משמעות לחושך בעולם, באמת תדחוף אותנו לכיוון האור, ובזה אנחנו, אני חושב שאנחנו צריכים יותר ויותר לאכול. ואני רוצה לפנות פה לגסטרולוגים, לכם, לחברים של הרופאה הזאת שטבעה אותי, לכל מי שאתם יודעים שאתם לא מרפאים את החולים שלכם. אני רוצה להזכיר לכם למה הלכתם ללמוד רפואה. הבחור הזה כאן היה בדיכאון, כבר לא רצה לחיות, הוא לא רצה לחיות בדרך שבו אתם הבאתם אותו. ותחשבו על המטופלים שלכם, ותחשבו על השליחות שלכם, ואתם יודעים שאתם כבולים לפרוטוקולים שלא ירפאו לעולם את הפציינטים שלכם, ואין אושר גדול מאשר לרפא אנשים, ויש לכם את התואר ויש לכם את המקצוע, תעשו בו שימוש לריפוי ולא להשתקת סימפטומים ולא לסבל. אז אני פונה אליכם, לגסטרולוגים, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ הרמבל שלי ולצפות ברעיונות של אנשים שמספרים איך הם נרפאו. יש לי רעיון מאוד חזק עם פול, שהוא 19 שנה הלך אליכם ולקולגות שלכם, הוא כבר היה על סף קיצור מעי. תקשיבו לרעיון עם שירלי גל, שאת הבן שלה כמעט חתכתם לו
חיברתם לו סטומה, תתחילו להקשיב לאזרחים שנרפאו וזנחו את הדרך שלכם, ותבינו שאתם הלכתם ללמוד רפואה, אבל אין בזה שום ריפוי. ובעצם אתם בעצמכם בוגדים בשליחות שלכם, ולהיות במקום לא ישר עם עצמכם, זה מביא מחלות. תמיד אפשר לשנות, תמיד אפשר לשנות, בעזרת השם אני חושב שיותר ויותר אנשים יעשו את השינוי הזה מהמערכת, זה יהיה דבר מבורך. הם לא יכולים לעשות שינוי מהמערכת כי הם צמודים לפרוטוקולים, זה הסיפור וזאת הבעיה, וגם זה מה שאני אמרתי בבית משפט. בגלל זה אני אומר. שאני יוצאת נגד רפואת הפרוטוקולים ולא נגד הרופאה הספציפית ההיא, שהיא פעלה לפי הפרוטוקולים, אבל מה לעשות, היא לא מרפאה אף אחד. אז זהו, אז עומר, איזה יופי, איזה זכות, תודה רבה שהבאת את הסיפור שלך, ומי ייתן ואנשים יצפו בזה, יקבלו את התקווה ואת האמונה, ויחפשו את הדרך שלהם לרפא, לסלק רעלים נפשיים או רגשיים תזונתיים, ולהחזיר את המסלול, את הגוף למסלול של דרך הישר. רפואה טובה לכולם. אמן ואמן. ריפוי טוב לכולנו.